מסקר שפורסם בתחילת השנה עולה כי רוב הציבור סבור כי הגזענות בחברה מופנית בעיקר כלפי יוצאי אתיופיה. בפני הקהילה, שמופלית במישורים רבים, מציבה הממשלה תוכנית חדשה שאמורה לתת מענה לכשל החברתי המתקתק. על כך בכתבה המרכזית. תגידו, לא משעמם לכם אחר הצהריים? משעמם. 30 שנה לאחר שהועלו לכאן, יוצאי אתיופיה לא מצליחים להדביק את הפער ונותרים הרחק מאחור באיכות שילובם. בצבא, בתעסוקה, ברמת החיים ובשילובם בעמדות מפתח בחברה. אלפים עדיין גרים בעשרה מרכזי קליטה. בשעות הערב הם פה בכלל פעילויות, יש פה יותר אלכוהול, יותר חבר'ה שנכנסים לדיכאון. מסביבות שעה שש כבר המשטרה מתחילה לעבוד פה רק. אין פה בנקים, אין פה תחבורה כמו שצריך לכל מיני מקומות. אם תסתכל עליי ועל בחור על אתראי או עובד זר או כל מה שאתה לא תראה, אנחנו שווים להם. לנו אין זכויות כאן, אין לנו זכויות, אנחנו צריכים לדרוש את הזכויות האלה. בעקבות דוח מבקר המדינה בנושא, במשרד העלייה והקליטה שולפים בימים אלו שפן חדש, דרך חדשה, תוכנית בין משרדית לגיבוש מדיניות קליטת יוצאי אתיופיה בשיתוף הציבור. אין פלא שנציגי הקהילה, למודי תוכניות שנותרו על הנייר, לא ממהרים להתלהב. זו אותה תוכנית, אין שום שינוי. אנחנו לא מאמינים בתוכניות האלה, אנחנו לא מאמינים בהידברות הזו שיש מול משרד הקליטה. זה לא אמור להיות ככה. התוכנית הזו היא תוכנית המונית בשביל לקסטח. והנה, ראינו גם שיש 11 משרדים מעורבים בנושא. 11 משרדים. אני לא יבוא להגן על המצב ולהגיד שהמצב הוא נפלא, כי אם המצב היה נפלא, אז לא היינו מביאים החלטת ממשלה לגיבוש מדיניות לקידום שילובם של יוצאי אתיופיה. אנחנו לא ניתן לזה להתמוסס, כי ממשלת ישראל לא תיתן לזה להתמוסס, אבל יש לנו הזדמנות מיוחדת של יצירת אמון מחודש עם יוצאי אתיופיה. אני הולכת להכניס כוח גדול של בני הקהילה, שהם יהיו מובילים, מובילים בתוך השולחנות האלה, ואף תוכנית לא תגובש מבלי שהקהילה רוצה אותה. כאשר המדינה מפקירה את האתיופים ומפריטה את הטיפול בהם לעמותות, וכאשר הן לא עומדות במשימה, אותן העמותות הופכות יעד להאשמות. אנחנו הפכנו להיות מספקי ג'ובים ומספקי משרות, ופשוט מממנים קרוב ל-300 עמותות. יש פה תעשייה שלמה, תעשיית רווחה. בעצם כל יוצא אתיופיה שייכים לרווחה, זה משהו לא נורמלי, זה משהו שמדינת ישראל צריכה לתת עליה את הדעת. כן, לפעמים צריכים להגיד גם תודה רבה. אני כעולה, שהייתי עולה חדשה, אני אומרת היום למדינת ישראל, תודה רבה. דבריה של שרת העלייה והקליטה הציטו שהעורייה זוטה שבינתיים שכחה. אין פלא כי כל התוכניות הממשלתיות ירדו לטמיון וכשלו במטרתן לקדם את הקהילה האתיופית. אם אפילו חוק ייצוג הולם שתוקן כדי להעלות את ייצוג יוצאי אתיופיה בשירות הציבורי, אינו מיושם על ידי הרשויות ומשרדי הממשלה עצמם. אפילו במשרד העלייה והקליטה עצמו, ישנם רק, שימו לב, 3 יוצאי אתיופיה בלבד במטה הראשי ובמחוזות. זה לא רק משרד הקליטה, וזה כל משרד אחר, ואני אומרת לך שזה קיים כמעט במשרד הביטחון, וזה קיים במשרד החינוך, וזה קיים במשרד הקליטה, וזה קיים בכל המשרדים. אם אנחנו מסתכלים על מצבת כוח האדם במשרד הקליטה, אני הסתכלתי וספרתי 2 יוצאי אתיופיה. לא, אז לא הסתכלת טוב. אז בואו תגיד. לא הסתכלת טוב. שוב, אני לא אתן לך עכשיו את המספרים במדויק, כי הם גם לא בפניי, אבל אני יכול להגיד לך שיש לנו פה יוצאי אתיופיה בתפקידים בכירים. אגב, יש יועץ לשרה לענייני יוצאי אתיופיה? יש אצלנו במשרד אגף יוצאי אתיופיה עם תפקיד בכיר, מנהל אגף בכיר, שתחתיו יש מספר עובדים שחלק מהעניין שלו זה לייעץ גם לשרה וגם למנכ״ל. דוגמה נוספת היא עיריית תל אביב המעסיקה אלפי עובדים. אמנם לראש העירייה מונתה לאחרונה סגנית מקרב הקהילה האתיופית, מן הסתם לתחום הרווחה, אך זה עדיין לא עזר ליישומו של חוק ייצוג הולם בעירייה, כך שלא ניתן למצוא יוצאי אתיופיה בדרגי הניהול והפקידות. יש אנשים מוכשרים מקרב העדה, אני יכול להגיד לך שיש אנשים שהמון המון משכילים, שלא מקבלים במה, לא מקבלים תעסוקה, ולכאורה יש את חוק ייצוג הולם שחוקק בכנסת ישראל בשנת 2008, אבל אף עירייה ואף רשות ממשלתית לא מיישמת החוק הזה. זה ביזיון למדינת ישראל. למי אכפת? למי אכפת?
למי למי אכפת, תגידו לי למי למי, לממשלה. ניסיונות המחאה ויציאה להפגנות גם הם לא הועילו לשינוי מדיניות הממסד ביחס לאתיופים. רוב הצעירים הלכו להפגנה בירושלים, פשוט לא שמו עליהם, וכבר השוטרים כבר לא היה להם נעים, ואמרו להם תלכו, כי באמת אף אחד לא בא. אז זה מראה לך עד כמה המדינה באמת לא אכפת לה. חלום שלי, נגיד לך ככה, לא להתבייש. אני הולך למקומות ואני מרגיש שאני לא שייך. אני הלכתי ללימודים, וכשסיימתי עם זה, הבנתי, זה עצוב שאני אומר את זה, הבנתי שאין לי לאן להתקדם. מה שיהיה פה, דיבוב נוסף לפנתרים השחורים, זה מה שיהיה. אבל הפעם הפנתרים השחורים האלה הם באמת באמת שחורים. בהחלט נורת הזרה. למרות שהתקציבים ישנם, איכשהו המנגנון סופג חלק ניכר מהם. המשאבים לא ממוצים, והבעיות החברתיות נשארות ללא פתרון. אפליה ממסלית או חלם? כנראה גם וגם.